מה דוחף את עוקרי הדת לדבר כמו שהם מדברים? מה דוחף גם את עוקרי הדת שהיו במחנות העולים, שהסיטו אותם לגמרי מהדת? מה דחף את אותו פרופסור להגיע לכאן ולהתווכח? אלא דבר אחד, וזה אומר הרב אליהו דסלר, שכשם שהצדיק מרכבה לשכינה, כך הרשע מרכבה לטומאה. הרשע הוא פשוט מכשיר להפצת כפירה והסתה לחטא. אבל הוא לא בא מעצמו. הוא בסך הכל הרכב. הוא רק הנהג של הסיטרא אחרא, של השטן. וכל אדם צריך לשים לב טוב ולבדוק בעצמו. אם הוא מפיץ שטויות, בטלה, לשון הרע, מלבה מחלוקת, רחמנא ליצלן, לצנות, קריאות לעבודת הבורא. אם הוא כך, אתה צריך להבין שהוא פשוט יצטרף לצד של הסיטרא אחרא. אומרת לנו התורה הקדושה, והאספסוף אשר בקרבו התאהבו תאווה. שואל הרמב"ן זכר צדיק קדוש ברכה, מה היה חסר להם? איזה תאווה התאהבו? היה להם מן שהיה לו את כל הטעמים. כל טעם בעולם שהם רצו, היה להם במן. אלא אומר הרמב"ן, הם השילו בנפשותם תאווה רעה. כמו אנשים שרוצים לאכול פחמים ועפר וכל מיני מאכלים מבאישים. מה? איך יכול להיות דבר כזה? מה הכוונה של הרמב"ן? אלא מסביר מהספרים הקדושים דבר מפליא ביותר. המן היה אוכל רוחני, ובקדושתו פעל שלא יהיו בנפש תאוות שליליות. אבל הספסוף הרגישו פתאום שאין להם שום גירויים של דברים שליליים. לא התאים להם לחיות ככה. הם הרגישו שמשעמם להם בלי תאוות, בלי גירויים. היום כל ההפגנות שעושים זה רק הסוואה שבאים בשביל להחזיר את החטופים. כל המלחמה האמיתית כאן זה מלחמת על הקדושה, על הדת, על הטהרה. רוצים לחיות בהפקר, לעשות מה שרוצים. היום אין לנו מן, והיצר הרע חוגג חזק מאוד. אבל יש לנו תרופה חזקה כנגדו. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה, תבלין. והשם מי שהולך לשיעורי תורה, להתעדן במידות, להתעלות, להזדכך, להתאר. כיוון שהיום הרחוב צועד בדיוק בכיוון הספסוף. לא רק שלא מרסנים את היצר, אלא בדיוק בכיוון הפוך. תרבות שלמה, מעוררת יצרים, מבהמת את האדם, מלעיטה אותו לכל מיני דברים אסורים, מבעירה לו את כל היצרים בערוצים לא טובים, מרעילים את הנשמות, מסיתים, מדיחים. ואני שואל, באמת, זה הייצוג של עם ישראל? בשביל זה הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים להיות לו לעם סגולה? עברנו תקופה קשה מאוד מאוד בחודשים האחרונים. אסור לנו להגיע שוב פעם למצב של ויחר אף השם בהם. היום המצב שלנו פנים וחוץ קשה מאוד. צריך להבין את השורש של הבעיה. שצריך לעבור טיפול שורש, אם עושים רק סתימה ככה, יהיה כאבים חזקים, רחמנא ליצלן. אם לא מטפלים בשורש הבעיה, לא יעזור אם יסגרו את זה ככה. ולפתור את כל הבעיות שאנחנו נמצאים בה עכשיו, חייבים להגיע לשורש של הבעיה. עם ישראל חתם חוזה עם בורא עולם במעמד הר סיני, ברצון גדול והסכמה מלאה, כמו שאמרו, נעשה ונשמע. וכתוב בחוזה שאם אנחנו נקיים אותו, יהיה לנו רק טוב. יהיה לנו שפע, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. ואם חס ושלום לא, בדיוק ההפך. אנחנו נמצאים במצב מלחמה קשה מאוד שרק הולך ומחמיר. כמה הרוגים, כמה משפחות שכולות, כמה יתומים, כמה אלמנות, כמה אלפי פצועים בפציעות משונות, רחמנא ליצלן. וכל זה בכדי להגן על עם ישראל. ולהציל את החטופים שנמצאים אצל חלאות האדם, החמאס, יימח שמם וזכרם. ובזמן הקשה הזה, שעם ישראל נמצא במלחמה כזו, יש כאלו שיוצאים להפגנות, ממשיכים מלבים את השנאה בעם, מקבלים במה מהתקשורת. הם לא מבינים שהם גורמים להעלאת המחיר במסע ומתן מול כל האויבים שלנו, ורוצים להוביל את עם ישראל להסכם כניעה. יש מי שלא רוצה שיחזרו החטופים בשלום. פדיון שבויים זה מעל הכל.
אבל לא בכל מחיר. כל עשרות ומאות מחבלים שמשחררים על כל חטוף, או איזו עסקה מופקרת יכולה לגרום למחיר כבד הרבה הרבה יותר. כמו בעסקה ששוחרר הרוצח, מנהיג החמאס, ועוד מאות כמוהו ששוחררו. אז הבכיר בצבא שתמך בעסקה הזאת אמר שיכול להיות שנפגוש בעתיד בפעילות צבאית חלק מהמשוחררים, אבל אנחנו חושבים שיכולים להכין את זה מבחינה ביטחונית. ולבסוף, במקום להכיל את הדברים, אכלנו אותה. כשיצאנו למלחמה הקשה הזאת, חשבנו שהמלחמה הזאת תהיה הרבה יותר מהירה. נגמר הרבה יותר מהר את החיסול של החמאס. בשכל האנושי קצת קשה להבין. איך עד עכשיו לא חיסלנו את כל הארגון הטרור הזה, עם כל הנשק המשוכלל שיש לנו ועם כל הצבא שיש לנו? זה בשכל הטבעי. אבל אם מסתכלים בשכל כמו שהתורה מלמדת אותנו, שזה הראייה הנכונה, זה ראייה של בורא עולם שמלמד אותנו, שככל שהמשיכו לפגוע בלומדי התורה ולהחלשת הלימוד של התורה הקדושה, ההגנה נופלת ונפגעים מול הטרור בעזה, בצפון. כל פעם שפוגעים בתורה ולומדיה, פשוט קורטים את הענף שעליו עם ישראל יושב. כשמנסים לנתק את התורה מעם ישראל, פשוט הכוח של האויב גובר, רחמנא ליצלן. זו המלחמה האחרונה. המלחמה של הקדושה נגד הטומאה. ככל שעם ישראל יתקרבו יותר לאביהם שבשמיים, הסיכוי יהיה לנצח מוחלט. והחזרת החטופים. כמו שדוד המלך עליו השלום אומר, לו עמי שומע לי, ישראל בדרכי הלכו, כמעט אויבים אכניע. כמו מעט, אני אכניע את כל האויבים שלהם. ועל צריהם אשיב ידי. רק התורה, קיום המצוות, הקדושה, זה מה שהביא לאחדות של עם ישראל. זה מה שיקרב את הגאולה הפרטית והכללית של עם ישראל. וכולם צריכים להתחזק בזה.